הקוד הדרבית, המשך לקביעות שלנו. אז הגמרא אומרת, הגמרא אמרה בשיעור הקודם ראינו בשבת שעל שלוש דברים נשים נבדקות מזמן לידתן. נבדקות וחד השלום הזמן שמידת הדין מתוחה, ולכן צריך תמיד להשתדל להמתיק הדינים. דרך אגב, באותו עניין, כדי אחד מהסגולות שמלוות את האדם, בפרט בני זוג, שמגיע השעה של לידה, שכל יהיה בקדושה ובקלות ובנחת, נקרא בספרי הקבלה ובכתבי הארי להציל מפתקה של חווה, מדי שיש קדושה אמיתית בין בני הזוג. שבין בני הזוג כל ההתנהלות היא תהיה בקדושה גדולה, גם זוכים להינצל, האישה זוכה להינצל מפתקה של חווה. פתקה של חווה עניינה כל מיני צער, שאישה עוברת כל החודש, גם במצב הביולוגי, שחווה מדי חודש, וגם בכל מיני סיטואציות במצבים האישיים שלה, לחסוך הכל על ידי שזוכים לנהוג בקדושה גדולה. מי שנהוג בקדושה, אז זה עצמו מציל אותו מאותה פתקה, את האישה הכוונה. אז הגמרא שואלת וגברי, איך המבדקת? טוב, נשים אמרת לנו, אבל איפה הרגע של החולשה שנתפסים? אמר יש לקיף שעוברים על הגשר. הכוונה שעוברים במקום סכנה. אז נבדקים מעשים. ותו לא, אין עוד מקום, איזו הזדמנות. מה, אולי אפשר לומר כוונת ריש לקיש, שנבדקים בכל עת שיש בו סכנה. כן, או בשפה שלו נגיד איזה כביש מסוכן, או אחרי שמר פתם השם, אדם אף פעם להכניס את עצמו למקום סכנה. זה גם תשובה לאותם שרגילים להתגרות בישמעאלים. נכנסים כל מיני שטחים. אני לא אומר לפחד, אבל לא צריך להתגורר שם. גם מי שכבר גר שם לא צריך להתגרות בהם. כל מיני מקומות. למשל, אתה נוסע בשומרון. יש כבישים בטוחים יותר, יש מקומות שממש להיכנס ללא ארי. אז גם אתה נוסע וחוצה את המקום, תנח. אבל לעמוד בטרמפיאדה למה? היה בחור יקר מאוד. נסע לישיבה. הוא לומד שם באיזה יישוב, וממש אחרי צומת תפוח שם, אולי בשילו, אולי ב... המקום עצמו מוקם במקום מסוגם, אבל נגיד, זה שיהודים יושבים שם, זה מציע שהערבים יושבו שם. גוש קטיף, ישבנו אנחנו שם, הכל בסדר. פינו את היהודים, היום משם יורים טילים עלינו. אז כן נכון ליישב את המקום. אבל, הם עושים חשבון, אם הוא יצא מירושלים, באוטובוס ייקח שעתיים. למה הוא עושה סיבוב, כך שלוש שעות. נכנס לכל מיני יישובים בדרך, אני אסע בטרמפים. טרמפ יום יחסוך חצי שעה, יחסוך שעה. טוב, תעמוד בטרמפ. טרמפים תמיד זה דבר גרוע. אבל לפחות מקום יהודי. אבל אמרו טרמפיאדה באזור הערבי. זה לא טוב. זה מקום סכנה. באלוס מאדם, עבר אותו ישמעאלי. ראה, שתי בחורי חמד, כל כך חמודים, כל כך יפים. עצר אותו, פתח את החלון, הוא כן מחסנית עליהם. הוא נסע. אז מה ייתן לך? ישבתי עם ההורים, כדור אחד נכנס לו מעל הרקה, מעל הגבה השמאל, יצא מצד שני, קרע את כל המוח. מה אתה מוצא בה? עכשיו מה תגיד? אז נכון שזה קידוש השם באמת בגלל שהוא יהודי, אבל למה? מה הבעיה? תיסע באוטובוס, מקום בטוח, תיסע באוטו, במונית, למה קח טרמפים? ולמה מקום סכנה? בכלל זה נגע קשה מאוד לנושא הטרמפים, דבר חמור מאוד. כי עיקרון לא נכון אף פעם לעצור להם. וגם אסור ככה, צריך לחנך את הילדים ממש בחריפות הזה. בן תורה שיש לו קדושה, אף פעם לא משחק הדברים האלו. הקדושה זה מרכז האדם. שמרת העיניים, תארת המחשבה, כמו שכתב בטור, עינה וליבה, טרין סרסורין דחת העינו. הגמרא ירושלמי, תנה ביני לי וחלי, ועיניך דרכי תיצורנה. תנה ביני לי בחלי, אם אתה שומר את העיניים שלך ותארת אליהם כל מיני חמדות מוזרות או תאוות ששטות, אני יודע שאתה שלי. אני ידענה דענתי לי. אני יודע שאתה שלי. אבל אם אדם כל יום ילמד תורה, אבל הראש שלו עסוק בזבל, המוח שלו עסוק בשטויות, אז
זה ההפך מקרבת השם, ההפך ההפכים. ידוע שאדוננו הבעל שם טוב חידש בעולם וייסד, היה אומר שבמקום שמחשבותו של אדם נמצאת, שם משהו נמצא. וזה מתאים מאוד לנושא הזה שהרי גלולת יוסף הצדיק, זה ממש מתאים, מתאים כפתור ופרח. אז הבעל שם טוב היה רגיל לומר, במקום שאדם נמצא שם ממש, מחשבותו של אדם נמצאת, שם משהו נמצא. והנה, אם אחד פנו התלמידים הקדושים של רבי נחמן, ביקשו ממנו שיראה להם איך בפועל נעשה בהיכלות למעלה, והיו כולם בעלי השגה, היו כולם בעלי רוח הקודש, ידעו להיכנס לצאת, ידעו לעלות ולרדת. יש כלל בזוהר בידרה, מאן דיעיל ונפיק יעול, מאן דיעיל ולא נפיק מוטב דליעול. מי שיודע להיכנס ולצאת, שיכנס. מי שיודע להיכנס ולא יודע לצאת, שלא ייכנס. מה זה להיכנס? כוונה לעלות סדר העולמות למעלה. יודע להיכנס במחשבה שלו, באותם מחלות עליונים, יודע איפה לטייל, איפה לפנות, איפה מותר להיכנס, איפה לא. ומה ימשוך מכל מקום, וזה גם לחזור חזרה למקום שלו. זה יקרה רצוב השוב. בקיבר עצוב, בקיבר שוב, שיין, שיכנס. מי שיודע רק להיכנס או לצאת, זה מסוכן מאוד. יכול להישאר שם, זה מאוד מסוכן. אז מוטב דליעול. אז אתם יודעים שרבי נחמן, כולם בעלי רוח הקודש, בעלי מדרגות נדירות מאוד. איפה נזכה, אלוהי נזכה. איזה גירב של יום חול שלהם, זה יותר מהתפילין שלנו. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נברא. תעשו שהכל לכבוד ראש חודש, וגם יוסף הצדיק, גם הילולה הערב של מאור בשמש, עטרת ראשון בבסליה, כל ערב עושה סעודה כבוד צדיק של אותו ערב. ההתפשטות שלו בעולם, מאור בשמש, רבי קלמן קלודמוס הלוי אפשטיין, כל התורות שלו סביב הצדיק, סביב החיבור לצדיק, עיר בקדיש, הרבה קדושי העליון ממש, זכותה מגן עלינו. גם ראש חודש, ראש חודש עצמו על פי הקבלה כמו שבת למעלה, לא מדרגה של שבת, אבל כמו שבת, יש בסמות, יש הערה, יש עלייה בבחינת מה, יש הרבה עניינים בראש חודש. טוב, אז ביקשו תמידים של רבי נחמן, שהם רוצים שהוא יראה להם איך נראית המחשבה למעלה. אני אומר לכם, זה להתעלף. טוב, אמר להם, חכו רגע. עשה כמה ייחודים, הכניס אותם איפה שהכניס אותם, אמר להם, תעצמו עיניים. תפסו במחשבה שלהם, חיבור אותם לבחור ישיבה אחד, שישב על הגמרא בתמדה, ומנגן בקול רם את הגמרא. לומד גמרא כתובות, ומנגן אותה בקול גדול. הוא שמח, וחקר גומר הזה, פתח בהדרה, גומר הזה, סנדרי, מכות, שבועות, ממסכת למסכת, ומנגן אותם בשמחה גדולה. פתאום נראה להם בחוש, איך ברגע מסוים המחשבה שלו, מתנתקת מהסוגיה, וחושב על איזה שקצה אחת. פתאום רואים, איך הבחור הזה יצא מבית מדרש, והלך לשקצה. וכל המחשבות רואים אותם במציאות, לא כמחשבה, רואים את זה כמציאות, שהוא עכשיו נמצא בשיקסה, בעסוק באוויר ממש בר מינן, זיהום גדול מאוד, זוהם הקשה מאוד. ובאופיר כנס אחד, ואז תודה רבה, ואז פתאום רואים שהוא חוזר לבית מדרש לסוגיה, רואים חוזר לבית מדרש, וככה הראה להם איזה 30-40 פעם ברצף, בשבריר שנייה שהמחשבה זזה, רואים הבן אדם הלך, הבן אדם ככה, ככה, אחר כך הלך איתם, לקח אותם לשוק. מקומות, שוק זה שוק, אתה יודע, גם אנשים טובים קונים, אבל שוק. שוק, יש בו כל הזרמה של שוק, וכל ארבע עמות יש לך עניינים אחרים. וראה סוחר אחד, שהוא על הבסטה עובד קשה. הבאת לכם של הבית שלו, מה איזה מסכן. אבל המחשבה שלו כל רגע בבית מדרש. ראה להם בפועל
איך בשמיים רואים את הסוחר הזה, 24 שעות ביומה בתוך בית מדרש. למרות שאולי הוא נמצא שעה, אולי שחרית, ואולי, אולי, אולי, גם זה כמו גנב, ואולי מנחה וערבית ככה בחטף. הוא לא מגיע לשעתיים ביומה עם התפילות שלו. ורואים בשמיים כמו 24 שעות, המוח שלו בבית מדרש. אז הוא בבית מדרש. ואותו אחד שבבית מדרש והמוח שלו ברחוב, איפה הוא נמצא? נמצא שם. וזה שורש הכל. זה שורש כל הקדושה. שורש השגת התורה, הקדושה, זיכוך הנפש. מרחוק אתה וזיכוך הנפש, גם זירות ברכות הנהנית. אבל זה אחד ועוד אחד. כשאדם מקדש את העיניים שלו, את המחשבה שלו, אז בעזרת השם יתברך, הריכוז והזיכרון מתחזקים מאוד אצלו, והקדוש ברוך הוא שכינה עליו. ברכות הנהנית, אז הוא מלהפריד הקליפה ממנו. קדוש את העיניים, את הרצה לב, אז בכלל זו שלא ייכנס בכלל קליפה. תאוות רעות, שהם חוצצים בפני אדם, שערי קדושה. הקדושת העיניים, תרת המחשבה, הם מסיים שהשכינה תוכל להתגלות באדם. הגמרא אומרת שאור שברא הקדוש ברוך הוא בעולם, אדם סופו מביט בו מסוף העולם ועד סופו. אבל הראה שעתידים רשאים לעמוד, ורשאים האלו לא רואים ליהנות מהאור הזה. אמר האור שאדם יכול לראות מסוף העולם ועד סופו, נקרא אור הגנוז. עמדו גנזו, ואחד גנזו, בתורה גנזו. אדם שלומד תורה לשמוע, הוא מתייגע בה, לשם שמיים, לא בשביל מדרגות, גם לא מדרגות רוחניות. האדמו"ר מקמרנו, כותב רבי יצחק אייזיק, זכות הגן עלינו, מלאך השם. הוא כותב, שאפילו אדם שעושה, לומד תורה לשמע, לכאורה, רק בשביל לזכות אורח הקודש, או לאיזה מדרגות, או משהו, נקרא עובדה עבודה זרה בטהרה. טעם לפגם. מה כן צריך לעשות? למסור נפש על תורה להשמע בטהרה. רק למען שמע בעבר. שתי כוונות פשוטות. כוונה ראשונה שצריכה להיות בלימוד תורה, לחבר את נשמתנו עם השם יתברך. כוונה שנייה, להמשיך אור מהשם יתברך על נשמתנו. כלומר לעשות נחת רוח ליוצרנו. לעשות רצון בורנו. מי שיעשה ככה, שרה ואשר חכום. רבה לשם טוב, זכות להגן ונציע לתלמידים שלו, לעשות 55 דקות, 5 דקות. 9:55, 55 דקות רצף. 5 דקות זה התנחתה. איזה ניגון קטן, איזה פיוט קטן, איזה בדיחות לפעמים, איזה כוס מים. אבל מיד 10, יאללה חזרה. עוד פעם 10:55, עוד פעם 5 דקות. והשירותים, אשר עצר, בעניין להיות ממש מתוקתק. אם ככה, אשרה אדם. אשרה באשר חכו. אז גף רחב מבדיקה. בדגמר, אמרת לה כאילו בשעה שעורים על הגשר, וגשר, גשר בתולו, אימה, כן, גשר. יש הרבה סוגי גשרים בחיים. יש גשר פיזי, ויש לפעמים, תרדה במחשבה, עם אחד ילדים עם משהו. זה לא דברים פשוטים. אמרת הגמר, אימה, כן, גשר. כמובן, כל דבר שיש בו סכנה. כמו למשל, סתם דרכים, חזקת סכנה. לכן נכנסתי לנושא הזה. גם אמרתי, לא כדי להסתובב, גם חייבים להסתובב, להימנע מזה. לכן גם נסיעות לקברי צדיקים. סתם תדעו לכם, זה מאוד חשוב, יש בזה תועלת. פעם בשנה, פעמיים בשנה. אל תרבו בנסיעות. כל הזמן שאתם רואים שקיעה בנסיעות, תשקיעו בלימוד תורה. ייקח לך מפה למירון 3 שעות, נגיד, הלוך 3 שעות חזור כבר 6 שעות, תעשי סיבוב, נגיד, הגיע מ-4 בבוקר, למשל, עד 6 בערב, אז כמה זה? 14 שעות, עוד 6 שעות, 20 שעות, אם ייקח 20 שעות, שב בפנות 20 שעות רצוף. בוא נראה אותך גבר. בוא שב ברצף, תתחיל לעשות סדר. תרביץ, 20-30 דפי גמרא, תן כזה 15-20 דפי מדרש רבה, קח 10-15 דפי זוהר, שולחן ערוך, זה 20-30 סימנים. רבי משה פיינשטיין, נוסעו עליו את הכתבים שלו, שהיה זקן, כתב עדות לעצמו, עודות לילית ברך, סיימתי השס, זה היום 202 פעם. אולי שנפטר יותר. אני עשיתי חשבון, נגיד מגיל 10, התחיל נגיד עד גיל 80, 70 שנה. נגיד 70 שנה, עשיתי סתם חשבון של טעם. נגיד כל 3 חודשים,
שים שס. כל ארבעה חודשים צריך כמות עצומה. יש לך 2,700 דף. אני בערך 30 דף ביום. אבל ככה גדלו, מה? מה, לא תהיה לך לטעימה. פעם ראשונה זה נראה פלא, פעם עשירית זה נראה מאוד פשוט. זה נהיה כמו שחשוב אותך. יש קונטרס יחילי. רבי ישחק אלפי הוא סידר סדר של תענית דיבור חסיד הקדישה רבי ישחק אלפי הוא היה יחיד ומיוחד הוא זכה שעל ידו נעצר השואה איך? השואה השתוללה בארצות אשכנז כבר נכנסה למרוקו היה אזורים במרוקו שכבר אפילו לקחו רישומים הכל וכמעט שעשרו את כולם שם כבר ואז בא אליו עטרת ראשנו ביעקב בחצירה בא אליו בחלום והיה כאן מירושלים וביעקב נפטר כבר ואז בא אליו עטרת ראשנו ביעקב ואמר לו רבי יעקב אמר לו רבי יעקב תיגש עכשיו לציון שלו בנימנהו במצרים תעשה ככה וככה יעשר השואה קם בבוקר אמר דברי חלומות לא מעלים ולא מורידים תראו איזה כוח עמוד מול עטרת ראשנו ביעקב איזה כוח אז הוא פחד הוא לא פחד בשלב ראשון יום שני בא אליו רבי יעקב ליל השני אמר לכנו בית ישראל בסכנה תעשה מיד ההוראה הזאת אני אדאג לך להכל, יחכו לך מניין, יחכו לך 9 יהודים. אתה תגיע לציון שלו בדימנו ובמצרים. הכל לי בסדר, אבל מי אתה עושה? כל הסדר של תענית דיבור, של 3 פעמים תהילים, אז רבי יעקב גילה לו בחלום את הסדר. אז הוא כמה דיברה חלומות, לא מעלים, לא מועדים, חלומות שלו ידברו. פעם שלישית, רבי יעקב בא אליהם פעמים זועפות. אמרו לו, אם לא תעשה מה שאמרתי לך, זהו. ברמינן, נפש תחת נפש. מיד מיד. הוא קם רועד מפחד. הוא רואה אין משחקים. הוא דאגתי לך להכל. עשה עכשיו תחנת הרכבת. הוא אמר לו בחלום אפילו ללכת. והוא הלך שם. תראו מה זה רבי יעקב. איך שהוא הגיע שם. שומרים של הרכבת ראו אותו. כולם רעדו מפחד. מיד. חבוד בחבוד. בוא תעבור. כבודו. כבודו. מאיפה מכירים אותי? מעביר אותם אחד לאחד, אפילו כרטיס לרכבת. לכן זה ישר הגיע אותו יום, אותו כמה שעות הגיע למצרים. גם במחס, כל מקום מכירים אותו. כל גורם, הגיע עד הקבר, וכולם מכירים אותו. איך כל גורם שמע, מתברר, שרבי יעקב בחצי רבי אליו בחלום הלילה. הזהיר אותו יבוא, מחר, יש פלוני. כך וכך וכך הפרטים שלו. ואבוים שיעקב אותו. מיד להביא אותו לשמה. אז דאגו לו מיד בכבוד, הוא הגיע לציון של רבי יעקב דימנור במצרים, הוא עשה תיקון שם שאמר לו, הוא עשה 3 פעמים כל התהילים, עם ה9, הם היו 10 אז, ואחר כך עוד איזה מזמורים וכמה תיקונים בתפילות שעשה לו רבי יעקב, והשתבח שמו במגיפה נעצרה. אותו יום נלכד אביב, נעצר הכל. זה לא צחוק, אז הוא הבקי בחדרי תורה הרבה. הוא כותב ש... הוא כותב ש... יש 26 דברים שאדם נשאל עליהם למעלה. צריך להשיב שלוחו דבר. וקודם כל אדם יעבור עליהם בבקיאות, אפילו רק בגרסה. עצם האמירה תפעל רושם. אחר כך יותר עמוק, יותר עמוק, יותר עמוק. אבל קודם כל להספיק את עצם אמירת המילים. מוסיף רבנו הרי בשער מצוות ואת חנן. כל עיקר לימוד ועסק התורנו על האמירה לבד. מה שיקרא ולא יבין, הסבירו לו למעלה. מה שהוא קורא בכלל, זה יותר בעיה. צריך לחסוך בעיות מעצמו. ושם מונה 26 סדרים. מולד תורה, נביאים כתובים. משניות, מדרש תנחומה, מדרש רבה. שולחן ערוך, רמב״ם. תלמוד בבלי, תלמוד ירושלמי. אני לא זוכר איפה הוא כתב. אבל תמיד תוספתא. זוהר הקדוש של כל 10 חלקים שלו. כאילו זה כל חלקי הזוהר, הדברים הנלווים אליו.
כמו זוהר ורעמימנה ו... וסוד התורה ו... והידרות והידרבה, הידרזותה, הידרות המשכנה, ספרות הסניותה, התיקונים, וכן הלאה. שמונה שערים בעץ חיים, וכן הלאה. בסך הכל 26 סתרים. ומישהו לפחות, פעם אחת לפחות הקיף אותם, זה כבר מעלה. אז מה מקום הרמב"ם כותב? צריך לשאוף עד גיל 32, להשלים סיבוב. אפשר. קצת מאמץ אפשר. משתכן את עצמו ממה נעורים טוב, אין בעיה לעשות את זה, ויש לעשו, והוא הרבה ברכה. כדאי מאוד. אם זה מצטרף גם עם קדושה אמיתית, עם ניקיון לב הנפש, בשם שמיים באמת, בדבקות אמת, השתבח שמולעד, אתה מגיע למקומות נפלאים ביותר. נקרא, עילו נפיק, ולידי מחי בידי. נכנס ויוצא בכל המקומות, ואף אחד לא יכול לעצור בעדו. אז זה נקודה שחשוב מאוד לזכור אותה. אנשים כאלו גם בדרך כלל, הקדוש ברוך הוא עושה להם חפציהם. אז זו זכות גדולה מאוד. טוב, איזה כן השם. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.